ב-25 ביולי למניינם תשעה באב, ועל כן בחרתי בשיר נחמו עמי מתוך האלבום החדש של אהרון רזאל. ברוך הבא לאולפנינו. תודה רבה, כיף להיות פה רבקה. ממש מפגש מרגש בשבילי. אין מתחילה בנחמו עמי. נחמו עמי, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. נחמו עמי, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. נחמו עמי, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. דברו הלב ירושלים, דברו הלב ירושלים. נחמו עמי, דברו הלב ירושלים. אמר השם, אמר השם, את מי צריך לנחם? האם לא אותי צריכים לנחם? מי שנשרף ביתו, מי שנשבו בניו, את מי צריך לנחם? נחמוני, נחמוני עמי. נחמו עמי, נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. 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 דברו הלב ירושלים, דברו הלב ירושלים. נחמו עמי, דברו הלב ירושלים. אמר השם, אמר השם, את מי צריך לנחם? האם לא אותי צריכים לנחם? מי שנשרף ביתו, מי שנשבו בניו, את מי צריך לנחם? נחמוני, נחמוני עמי. מי שנשרף ביתו, מי שנשבו בניו, מי שנטרף צונו, האם לא אותי צריכים לנחם? נחמו, נחמוני עמי. נחמו, נחמוני עמי. ומחיתי, מחיתי דמעה מעל כל פנים, ושבו בנים לגבולם. לפני חודש ויותר ראיינתי כמה שיכולתי את כל משפחת רזאל, את כל המוסיקאים שהניבה משפחת רזאל. והנה עכשיו הבטחתי ואני מקיימת, האיש בקצה המנהרה איתנו, אהרון רזאל, ברכות לאלבום החדש. תודה. אתה יודע, בדרך כלל הכותרת או השם שניתן לכל האלבום מבוסס על שיר שמופיע. אני לא רואה שיר שנקרא כך, האיש בקצה המנהרה. את חדה כתר כרגיל, רבקה תמיד קולעת לה הנקודות המיוחדות שרציתי איכשהו לבטא. באמת כל האלבום הזה הוא קצת יותר מסתורי, קצת יותר לא ישיר, כאילו יותר כל מיני מסרים שרציתי להעביר. רמזים ליודעי דבר? כן, והאמת היא, שאלו אותי כבר מי זה האיש בקצה המנהרה, ואני אומר שאני לא מגלה. זאת אומרת, זה יכול להיות סטני, זה קצת רב שלמה קרליבך, שהרבה שירים באלבום הזה אנחנו נדבר עליו בהמשך. נכון. ויש גם משפט בשיר אחד, בשיר הזה, יש בשיר, באלבום הזה יש שיר שנקרא אחי יש לך אש. השיר הזה מובסס בעצם על אמירה של רב שלמה קרליבך, שבו הוא אומר דבר מאוד מרגש. הוא אומר שאדם פוגש אותך ברחוב, רבקה, ואומר לך, סליחה, איך אני מגיע לרחוב קורזין? אז הוא לא באמת, אולי הוא רוצה יותר מזה, אולי הוא מחפש דרך בחיים, אולי הוא מחפש כיוון. כשמישהו שואל אותך,
יש לך שקל, אז אולי הוא באמת צריך אהבה, צריך קרבה. את יודעת, יש מקום בירושלים בכיכר החתולות, נראה שזה מקביל לכיכר דיזנגוף, שיש את כל הנוער הנושר כזרוק ומתוקים, אומרים לך, אחי, יש לך שקל. אז לכבוד האמירה הזאת, שבעצם צריך להסתכל בחיים פנימה יותר, מה שאנשים רוצים לך, אולי הם רוצים קרבה, קשבה, כתבתי את השיר הזה, ושם אני אומר, כך אמר לי האיש, מחוץ למנהרה. חשבתי גם על Brother Can You Spare a Dime. נכון, זה בכל השפות, אני חושב שזה You Have a Light. יש לך אש, הגיע הזמן להשתמש. ידעתי אם אתה זוכר בתקופה שלך, וככה היו מתחילים בחורות. זה, כנראה שזה נצחי. אס-אמס, היום זה אס-אמס. יש לוחשת את סודה, כקרן שמש בכנפיה עם רפא. אחי, מה השעה? זה לא מוקדם, לא מאוחר, האם תיתן לי מזמנך? אחי, מה השעה? התשובה לא במחוגים, כשם שאהבה לא בגופים, מרחפת מעלינו כמו להקת שחפים. אחי, מה השעה? הרבה חיכיתי לבוא אחת, אתה חיכית לתזוזה, שעתנו היפה נמצאת מעבר לפינה, מעבר לפינה. בוא איתי בוא אל הלילה האפל, יש אדם קם, יש אדם שנופל בתוך הערפל. בודדות הנשמות המחפשות לאן לשלוח התפילות. האלבום שלך מתחיל בימי צפת, שיר שכבר השמענו. נכון. בוא תספר מעט למי שלא יודע מי משפחת רזאל. אני למדתי אצל סבא שלך. זה יומן באמת. אני מתרגש רק לשמוע אותו. מורה לטינית, זה לא למדתי אצלו, אבל תלמוד למדתי אצלו. תלמוד לא... לא תלמוד. לא תלמוד, גיאוגרפיה, היסטוריה. גיאוגרפיה, כן, כן, כן. נכון. אז אני יכול להתחיל מגירוש ספרד. מאיפה את רוצה שאני אתחיל? תתחיל מגירוש ספרד, אולי תקבל דרכון. אז זהו, אז האמת היא ש... באמת... נספר על איך שגדלנו, ו... אז כן, קודם מעט, מה... ככה בקיצור, רפרף. בוא נתחיל מה... אני חושב שהכל מתחיל מההיכרות שלנו עם רבקה מיכאלי. כמי שיודע הדבר, היו ימים שהיה ערוץ אחד בטלוויזיה, והיה סיבה למסיבה. אז זה דווקא אני רוצה שתקצר. טוב, יופי, נדלג. אנחנו כמובן משפחה מוזיקלית, יש אחי הגדול יונתן רזאל, הוא הבכור, ויש ניצן חן רזאל שהוא כנר, וגם כן הוציא דיסק שר, ויש גם את אחותו לילך רזאל שמוציאה, ויש את אחותי ריקה, וגם את אשתי אפרת, שהיא גם יוצרת. ויש במקום, כולנו גרים מוקדים בנחלאות בירושלים, משפחה שאפשר להגיד שמאפיין אותה חוזרת בתשובה, זאת אומרת, אבא שלי ואימא שלי, כשהיינו קטנים, התחזקו, ואנחנו כל אחד בדרך שלו חיפש את עצמו. אני למשל, אחרי שני, אני ויונתן, וגם ניצן, שירתנו בחיל חינוך, בלהקות, בהרכבים. ואחרי הצבא, אני אישית נסעתי לצפת. זה היה מן ההודו שלי, אפשר לומר. זאת אומרת, כאילו, החיפוש כזה של אחרי הצבא. ושם נפגשתי עם עולם החסידות, עולם שמסתכל על עולם הקבלה, עולם הפנימיות של התורה, שבעצם כל העניין שלו זה בעצם ככה להסתכל על הפנימיות של הדברים, על העומק של הדברים. למשל, אפילו בשיר הראשון, נחמו מי ששמעת, הסיבה שלחנתי אותו, כי החלק הראשון שלו הוא פסוק, השם אומר לנו, תתנחמו. ויש מדרש שאומר הפוך, מה זה נחמו מי? שהשם אומר לנו, תנחמו אותי. זה כל כך יפה. זה כאילו, זה החידוש. אומר, גם אני שבור איתכם, גם אני עצוב. תנחמו לי מי. השפעה גדולה לך? יש של הרבי קרליבך, אתה מנהל איתו שיחות לילה באחד השירים. נכון. האמת היא ש... הרב קרליבך, אתה יודע שהכרתי אותו. אגב, אני שאלתי אותו, כבוד הרב, אני יכולה לשדר את השירים שלך בשבת? אז הוא אמר, ביתי, אל תשאליני. כך אמר לך. כן. זה חמוד. אני לא הכרתי אותו, את האמת, אבל הוא עשה לי מהפך בחיים.
כי הוא באיזשהו מקום, אני חושב ש... שלמה, עכשיו לילה בירושלים. נשמע. אני יושב בביתי בנחלאות וכותב לך. רב שלמה, לא נחת לרגע. בשעה כזו היית חוזר מאיזה הופעה עם כמה חבר'ה. ממשיך איתם למלון ולומד עד השעות הקטנות של הלילה. אחרי שהם עוזבים, אתה ניגש לטלפון. תקשר לכמה מהחבר'ה שלך מסביב לעולם שצריכים מילת עידוד או נחמה. זה אתה חזרתי משבע ברכות לזוג צעיר. שרנו שם כל הערב שירים שלך. אתה בטח יודע, כל העולם שר היום שירים שלך. היו שם איזה 100 ישיבה ברוכרס. גבל, איך ששרו שפחי כמיים. שפחי כמיים. הסוד שלך רב שלמה, כולם היום מנסים להבין, לחכות אותך, ללמוד אותך, לפצח את כל החידות, עושים עליך סרטים, ספרים, פסטיבלים, סיפרו לי שמעלים מחזה עליך בברודווי, ואני רואה אותך לנגד עיניי, הולך בלילה בשדרות ברודווי, חלק את הכסף שרווחת בהופעה להומלסים של הרובע אפר ווסט במנהטן, מבסט הנצחי שלך, והכיפה הזאת, שנראית כאילו קנית אותה בחנות מזכרות לתיירים ברחוב בן יהודה, כאילו לא במקרה, היית תייר, תארת אחרי נשמות עבודות, נשמות שבורות. השירים שלך כל כך שמיניים, כי לא החשבת את עצמך למלחין חשוב, לא רדפת אחרי לעיתים כמו רבים, היית צינור, חובר ישירות להיכל הנגינה המסתורי, רצית לפתוח את הלב של העולם, להשיב יהודים הביתה, להשיב לב בנים על אבותם, להרבות שלום בעולם. קבלת שבת בכותל אנחנו מקבצים, ראינו איש מסתכל עלינו מן הצד במין מתח כזה, בלי כיפה, אולי בכלל היה איזה תייר שהגיע פעם ראשונה לתפילה. אני מודה, היבטתי בו קצת מתנשא, מראה לו את השמחה שלנו. בסוף קבלת שבת רב דוד חיפש חזן לערבית, הסתובב על האיש הזה ואמר לו, hey brother, you want a daven? אחי, רוצה להיות החזן שלנו? וואו. היה לי ברור שרק תלמיד שלך יכול לומר דבר כזה. אתה תמיד הרי נתת כל כך הרבה כבוד לכולם. תמיד נגעת מעבר. רצית לקחת את כולנו מעבר לעולם הזה. רב שלמה, היום אתה שם למעלה. אבל עדיין מגלים שירים חדשים שלך. ניגונים שהסתתרו. אז כמו שאתה עדיין כותב שירים שם למעלה, דע לך, עדיין צריכים אותך פה, שתלמד אותנו ותיקח אותנו מעבר, לראות מעבר, לרצות מעבר, לאהוב מעבר. באהבה, אהרון. עצרנו בסיפורים על הרבי קרליבך, ואתה ממש מתקנה בי שהכרתי אותו כל כך. כן. אנחנו באותו גיל, אני מניחה. אז תשמע, אני לקחתי מהמחשב את הרבי קרלו, חשבתי אני יכולתי את עשה עיניי. כן. תזכיר לי עוד שירים שהוא קטן. עוד ישמע, ישראל, ישראל, עם ישראל חי. אז אתה יודע במה בחרתי? כמעט מה ש... בהפתעה גמורה. כל מה שכתוב עם עמי זה בעצם שלמה קרליבך דרך אגב. אבל הנה שיר שלו הוא כתב ושהוא שר. כי בכל זאת הוא הופיע בארצות הברית הרבה מאוד. אני כבר יודע מה זה גם, כן. הוא נחשב לזמר עם. הוא באמת חילץ את השירים, הפיוטים, בוא נקרא לזה כך, או פרקי חזנות אפילו, הוא חילץ אותם ועשה אותם נגישים והפך אותם למוזיקה עממית. הנה הוא בוחר בשיר עם.
מה קרה? Kumbaya, my Lord. Kumbaya. Kumbaya, my Lord. Kumbaya. Kumbaya, my Lord. Kumbaya. Oh, Lord. Kumbaya. Someone is praying, my Lord, Kumbaya. Someone is praying, my Lord, Kumbaya. Someone is praying, my Lord. Someone is crying my Lord Kumbaya Someone is crying my Lord Kumbaya Someone is crying my Lord Kumbaya עד כאן הרבי קרליבך, זכר צדיק לברכה. באמת זכר צדיק לברכה. ובארץ מתקיימות גם ממש הרבה מאוד פעולות. אתה תניח למיקרופון כי זה עושה הרבה רעש, אבל אני מבינה שכך שרת, כך יכולת להצטרף. נכון, היה לי זכות, אף פעם לא שרתי איתו בשידור עוד. בואו נמשיך עם האלבום שלך. אני עוצרת במתי ומסי. מחי ומסי, נכון. זה באמת שיר מאוד מאוד מרגש. בעצם אחד הדברים שתוך כדי זה נגלה על המשפחה שלנו, שאנחנו חזרנו בתשובה, אני חושב קצת בזכות הקהילה הפרסית שגרה בנחלאות במחנה יהודה. אנחנו ככה אשכנזים מאוד בדם, אבל אבא שלי הולנדי ואמא שלי פולניה, אבל משהו אתה נולדת בניו יורק. נולדתי, אבל אגב בקרוב מאוד יום ההולדת שלך. נכון, בית באלול. נכון, 41. אבל הגענו לנחלאות, ושם הקהילה החמה הפרסית מיד הביאו לנו בבוקר זחוג וחילבה ואורז צהוב, גונדי, כל הדברים האלה. דרך אגב, הייתה שם מסכנה אחת, קראנו לה חנה קובה. כשנפטרה, אמרנו, סחוגה יגן עלינו. ובעצם, אחד היצירות פאר שלי, של התפילות הספרדיות, זה תפילות הסליחות, שמאוד מוכרות בציבור הישראלי בכלל. חתנו לפניך. תראה, זה סבא שלי היה גבאי. היו חכם דבית, סליחות. בדיוק ככה, זה עדיין נמשיך, עדיין זה קיים היום, כולם מוזמנים דרך אגב בחודש אלול, חוויה מדהימה, היום יש כבר קבוצות שבאות אלפים, אלפים, וגם אז היה. והפיוט הזה, מחה ומסה ומתוך סליחות, אני ויונתן גדלנו על הסליחות הזה, אני לקחתי כאן, עשיתי לו קצת הרמון מתי כספי אפשר להגיד, אבל בנגילה לא נגעתי, וגם, וזהו, מחה ומסה, ממית ומחה, כלומר, הקדוש ברוך הוא מחה ומכה, הוא מסה ומרפא. הקדוש ברוך הוא זה שמכה אותך, אבל הוא גם זה שמרפא אותך. הוא ממית והוא מחיה, מסיק מן שאול, מעלה מן השאול, לחיי עולם. הנה, בבקשה. מחה ומסה, ממית ומחה, מסיק מן שאול לחיי עלמא. מחה ומסה, ממית ומחה, מסיק מן שאול לחיי עלמא.
אתה מגלם בעצמך את השילוב הזה, הירושלמי, מעורב ירושלמי. כן, אז אנחנו כבר דור שהגבולות התשתשו, סך הכל. אנחנו כבר קיבוץ גלויות 120 שנה, דחילק, תעזבו את הפולני-מרוקאי, מה, אנחנו ירושלמים כבר לא יודעים את הדברים האלה. כן, אני גם לא יודעת לאיזה גלות מפזרים אותי ולמי אני צריכה להצביע, אם הספרדי מצביע לספרדי ואשכנזי. לא, אנחנו יש באמת... נשארתי בשטח ההפקר. על כל פנים, אנחנו נחזור לאלבום היפה הזה. תודה. האיש בקצה המנהרה. ואני בלבלתי קצת את הסדר. הכל בסדר. לא התחלתי. הכל בסדר. מותר לי עכשיו לעצור ברצועה ארבע, להולך לבדי בשדה. איזה כיף, בוא נלך לשדה, סבבה. ההליכה הזאת היא שייכת לאיזה הגות. כן. אני קצת ברסלב, עוד אחד מהכובעים שלי. זה מאוד מחובר. מהכיפות שלך. אחד מה... רבי נחמה מברסלב, שהוא גם כן אחד הגיבורי תרבות שלי. הוא תמיד מאז, אפילו הציבור הישראלי מכיר אותו, מדע לך שכל עשב עשב יש לו, שיש לנו משם הרחין על המילים שלו, הוא תמיד דיבר על ה... קרבה של האדם המאמין לטבע, לצאת לטבע, לשדה ולהתבודד, לראות את הקדוש ברוך הוא מתוך העשבים, מתוך העצים. ו... אני מכירה כמובן את קנקן הכסף. נכון. ואני הייתי נהג לעשות זה הרבה בצפת, ושם הייתי אומר שאני לא כותב שירים, אלא כותף שירים. כי שיר הוא בעצם, כשכותף משהו, זאת אומרת שאתה לא עשית כלום. הקדוש ברוך הוא עשה את זה, רק אתה אוסף אותה לתוך תרמילך. ככה הייתי כותב שיר, וזה שיר שנכתב בעין זיתים למרגלות צפת, בין צפת למירון. הולך לבדי בשדה, אינך מגלה, אינך מחסה. הולך לבדי בשדה, אינך מגלה, אינך מחסה. הכל צפוי והכל נסתר, מה אעשה, מה אעשה. ואני יודע כי באה השמש מצל גופי המתארך על פני המרחב. ואני
יודע שאני מתגעגע, רגליי אינן מגלות לי את כיוונם, ואני יודע אף שלא ראיתי שהיילה מסתתרת פה בין האורנים, היא שומעת שבא הסתיו כשהיא תרוץ עלי שלכת נשברים. שדה אינך מגלה, אינך מחסה, הולך לבדי בשדה, אינך מגלה, אינך מחסה, הכל צפוי והכל נסתר, ומה אעשה ומה אעשה. השבור נותרה מעט מנגינה. אנחנו נהנים לארח כאן את אהרון רזאל עם האלבום החדש האיש בקצה המנהרה, והנה אני בשיר שנקרא עם ישראל. אני רואה שהמילים נכתבו על ידך ועל ידי אפרת רזאל, שהיא הגברת רעייתך שתחיה. זכיתי. אתה יכול לספר לי איך הכרתם? איך הכרנו? וואו, זה אמת שזה בתנאי שאת מזמינה אותי לשידור נוסף, כי זה, זה על רגל אחת יש לנו סיפור באמת קסום מאוד, ניסי ואגדתי כמעט. זה היה בפורים, ליל פורים. ליל פורים כמובן קצת משתקרים, וזה לילה מאוד מיסטי כזה, ירח מלא. אשתי, הכל קורה בנחלאות. נחלאות זה אזור של הרבה סטודנטים, צעירים, גם דתיים, גם חילונים. והייתי הייתה במסיבה של בנות דתיות, רוקדות, ואמרו לה שבחצות יש שעת רצון. שעת רצון, כמו סינדרלה, לצאת החוצה ולהתפלל. אז היא יצאה להתפלל, על מה היא מתפללת? על בעל שיבוא לה, כבר הייתה חיכתה קצת. ואני הייתי עם חברים במסיבה, ניגנתי ואמרתי להם, חבר'ה, אני צריך לדחת להופעה אחרת. תברכו אותי שנמצא כבר אישה, עדיין נמאס לי. ושם ישבה אפרת על הגדר, מתפללת. ואת יודעת שמו גברים אומרים, גם דתיים אומרים דברים כאלה, זה בסדר. תפילות, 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 יש פה בחורה, אולי זה אשתך. והיא שם, והיא כאילו בכלל כמו מסרט אחר הגיעה לשם לשבת. ואז צעקתי לה, במשפט הראשון שמרתי לה בחיים. אמרתי לה, הם אומרים שאת אולי אשתי. וואו. חבל שאתם מפסדים את הפנים של ריפקה, ממש הנורא. ועכשיו, הסיפור שעניתי קצת שיקור, לא מאוד, אתה יודע, לוס, כמו שרואים באנגלית. אז היא אמרה לה, אתה שיקור. אמרתי לה, מתוך שחיותי, שיקור זה אותיות כשר. ואז דיברנו. התיישבתי לידה על גדר האבן ברחוב שיריזלי בנחלאות, ודיברנו שיחה מדהימה, עמוקה מאוד. אבל כמו באגדות, אני המשכתי ללכת להופעה שלי, ואיבדתי אותה, לא ידעתי איך למצוא אותה, הייתה גם חופשת. אבל, אתה יודעת, זה כבר איכשהו, חברות שלה ראו אותנו מדברים, השיגו לי את הטלפון. וכמה ילדים הבאתם לעולם בינתיים? שבת. שבעה שמי התפתה. זאת השעה. איזה יופי. ועם ישראל, זהו השיר שאנחנו ניפרד איתו. עם ישראל כמו הסנה הבוער. בלי עין הרע. חשבו שנרדם, אך ליבו תמיד ער. עם שחר חוזר. כל הלילה. לחם מתגבר. לבדו יבטר. כמו הסנה הבוער. חשבו שנרדם. אהרון רזאל, בהצלחה גדולה בשבת שלום. היה לי תענוג ממש להיות פה, באמת. שחר חוזר. שנזכה עוד פעמים, ותודה למאזינים. שיהיה לנו שבת שלום, שבת של שמחה ומנוחה אמיתית. אמן, באמן, כן יהיה רצון, ונאמר אמן. עם ישראל, כמו האיש ברמזור, כשיגיע סימן, את הנהר יעבור. לא מפחד לעבור על הגשר הצר, מגיע לחוף ושם חוזרים אל
שמתפתלות הדרכים. בקיבוץ גלויות יש פקקים. ישראל בונה מחלף ענווה ששמו מחסום כיסופים הוא ידע ורק הוא יכול הוא מראה לעולם איך ממלח וחול מקים פה מפעל גלויות יש פקקים.